מהו הטעות הטיפוסי שבן אדם שנמצא על עלייה רוחני מטפס על הרים גבוהים בעלייה הרוחני שלו עושה? תראו לכם ילד קטן שהתחיל להתיישב על המדרכה. עוברים ושבים רואים את זה, מסתכלים, וזה קצת מביש להורים. זה קצת מביש, וההורים אומרים לילד הקטן הזה, בבקשה, תקום בגלל שאתה מבייש אותנו. הילד הקטן אומר, לא, אני לא זז, ואני לא מוכן לזוז, אפילו אם זה מבייש אותך. לא מעניין אותי אם זה מביש. ההורים קצת, שוב, מתעצבנים, אפילו יכולים להתעצבן במצב כזה, בגלל שהעוברים ושווים מסתכלים ועושים כל מיני תנועות, מגיבים אחד לשני ואומרים, ההורים האלו לא יודעים לחנך את הילדים שלהם, למה הילד הקטן הזה מתיישב באמצע המדרכה? וההורים ממש מבאשים. הם שוב אומרים לילד הקטן, בבקשה לזוז, אתה כבר מספיק ביישת אותנו. והילד אומר, לא, אני לא זז, ואני לא מתכוון לזוז בכלל. מהו המשל? כשאתה נמצא על עלייה רוחני, והמוח שלך מוכן לזה, הוא מוכן לקבל את העובדה, שאתה נמצא על עלייה רוחנית. הוא רואה צבעים, כן? הכל ורוד, הכל פרפקט, כן? הכל התחיל להיות פרפקט, התחיל להיות ורוד. ופתאום בא לי, התת מוח מפריע לי, שוב שם אנשים על כיסא גבוה? מה קורה פה? ריבונו של עולם. אמרתי לחברים שלי, לידידים שלי, למשפחה שלי, שהתחלתי לטפס על עלייה רוחני, ופתאום בא לי המחשבה הזה, לא ייתכן, לא ייתכן. ויש אנשים רוחנים שבודקים את העלייה הרוחני שלהם, את העלייה הרוחני שלהם, לפי מה שהם רואים על המשקל הרוחני שלהם. על המשקל הרוחני שלי, אני היום בסדר. כן, בדקתי היום, אני היום בסדר. היום ירדתי קצת. במקום להיות 120, היום אני רק 119. זה בעייתי. לא ייתכן. כן? הם לא שמים לב שלא כדאי. וזה בדיוק הכוונה של עלייה רוחני. לא לבדוק כל הזמן איפה אתה נמצא, ולא להיות אכפת, ולא להתאכזב כשאתה נופל קצת אחורה, וכשאתה נופל קצת. ליפול זה לא דבר רע, ההפך. ליפול זה דבר חיובי, ואם אתם נופלים, מה אפשר לעשות כדי להרים את עצמכם וכדי להמשיך הלאה? על העלייה הרוחני שלכם, כדי לעלות הלאה, מהו הטיפ שיעזור לכם? תאהבו את עצמכם. כן. תרגילו את עצמכם לאהוב את עצמכם. כן, גם כשהמצב נראה לא טוב, וגם כשאתה נמצא במצב שזה מביש, בגלל שאני כבר על עלייה רוחני ואני לא מתעצבן, וכבר עליתי, ושוב אמרתי איזה מילה של כללה, מילה של כללה, לא ייתכן, אני נמצא על עלייה הרוחני. תירגו, תאהבו את עצמכם, תאהבו את עצמכם, תרגיעו את עצמכם, זה בסדר. לא קרה כלום. אפשר גם לרדת קצת. כן, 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 אפשר לרדת. וכמו שאתם מסתכלים על ילד קטן,
שתיישב באמצע המדרכה, כן? כמו שלא יעזור לכם לצעוק על הילד הקטן, אותו דבר בסיפור הזה, בעלייה הרוחני שלכם. ואתם צריכים להבין עוד דבר, שתת מוח שהיה רגיל למין במשך המון שנים, שככה עניינים בחיים עובדים, כן? מה שאתה רואה, אתה מקבל, כן? כך הוא הרגיל את עצמו. אתה רוצה להטיף לו מוסר פתאום? אומר, אדוני, דווקא בגלל שאתה רוצה, אתה רוצה להטיף לי מוסר, ודווקא בגלל שאמרת לי שאני נמצא על עלייה רוחני, ואני צריך לתקן עניינים ולראות עניינים ממבט ומהתרגשות אחרת, ולהתמקד בצורה אחרת, דווקא בגלל זה אני אתיישב באמצע המדרכה כאילו, ואני לא אזוז. זה מה שקורה. דווקא, כן, בגלל שאתם חושבים שאתם נמצאים על עלייה רוחני. מהו הדרך היחיד שיכול לעזור לכם לתקן את המצב? תאהבו את עצמכם. תאהבו את עצמכם. ברגע שאתם אוהבים את עצמכם, ברגע שאתם... סליחה. ברגע שאתם מפסיקים להתחרט, כן, מפסיקים להתחרט, ומפסיקים מפסיקים לרצות לראות את המצב אחרת, אתם מקבלים את המצב כמו שהוא, באותו רגע אתם משנים את המצב. אתם מעלים את עצמכם ומטפסים להרים יותר גבוהים. כי ככה זה עובד. וזה לא רק עובד ככה בעלייה הרוחני שלכם, זה גם עובד ככה אם אתה או את רוצה להגשים משהו שאתם כבר מנסים זמן מה להגשים. לדוגמה, אתם רוצים שמישהו מסוים יבוא לקראתכם בחיים שלכם. אתם רוצים את זה. אם אתם עומדים חזק ומחזיקים חזק ואומרים שהבן אדם הזה צריך לבוא אליי בחיים שלי, אתם רוצים את זה מאוד מאוד חזק ועושים את כל ההלכות, את כל החוקים של האטרקציה, כן? כמו שזה נקרא באנגלית Law of Attraction. אתם ניגשים לעניין הזה ואתם מגישים למצב הזה עם חוקי האטרקציה, ועכשיו הכל צריך להתגשם, וזה לא מתגשם. מה קורה פה? למה זה לא מתגשם? אתם קמים בבוקר, בודקים על המשקל הרוחני שלכם? זה בעייתי. היום אני רק 118. אני צריך להיות 120. זה בעייתי. לא טוב. איך אני אגשים את החלום הרוחני שלי? בזה שאני אתקין את המשקל שלי ואת המציאות שלי להיות על המשקל שלי, המשקל הנכון. אז למחרת אתם קמים, בודקים את המשקל, סליחה, לא משקל, מאוזניים, טעיתי, לא, המילה פה מאוזניים, כן? פורסים לבדוק את המאוזניים, צד אחד המשקל הוא בסדר, עלייה רוחני שלי הוא 120, זה בסדר. למחרת אתם קמים, לא, היום זה רק 119, לא טוב, צריך להיות 120. לא שווה להסתכל, להתמקד, לעשות פוקוס על העלייה הרוחני שלכם ממבט כזה. לא שווה. זה ההפך של הכוונה, של עלייה רוחני. איך עולים על עלייה רוחני? בזה שאנחנו מתמקדים ומתרגשים ממבט של אני אוהב את עצמי. ואם אני נופל, זה בסדר. אני לא אשב בחרטה
בגלל שזה חלק מהעלייה הרוחני שלי. זה בסדר, אם נפלתי זה בסדר, לא קרה כלום. אני לא חייב להיות באותו, אני לא חייב להיות אותו משקל על המאזניים שלי כל פעם. היום, בהתחלת הסרטון הזה אמרתי, משקל? עדיף לקרוא אותו מאזניים. עדיף לקרוא אותו מאזניים. זה המסר שלי היום. אם אהבתם את הסרטון הזה, תלחסו לכפתור לייק. בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים, עם החברים שלכם, עם הידידים שלכם, עם כולם, בכיף. אם יש לכם איזו תגובה, למה לא להשאיר תגובה פה למטה? להתראות בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם, ואני רוצה גם שאתם תראו את הגשמת החלום שלכם בזה שאתם מסתכלים על העניינים ממבט חיובי וממבט בריא.